היי, אני מחובר לאבוקדו. יום יום בדרך לעבודה, אני קונה אבוקדו מוכן. כזה שקונים היום ואוכלים היום. נגמר היום, אין דבר. מחר נקנה עוד אבוקדו. מחר נקנה עוד אבוקדו. אבוקדו רך, בשל, מוכן. אבוקדו שקונים היום ואוכלים היום. יום יום אני גם בודק שבאבוקדו יש ויטמינים, מינרלים וסיבים תזונתיים, ואין בו כולסטרול כלל. ככה זה כשאתה מחובר לאבוקדו. ותאמינו לי, בובות, רק האבוקדו יודע מה טוב בשבילכם.